השלב הראשון, תראו, אם יהיה לכם מאזן, נתנו לכם מאזן בוחן או ריכוז יתרות, זה היינו הך השם הזה, מאזן בוחן או ריכוז יתרות. אז נתנו לכם ריכוז יתרות לסוף שנה. נגיד, לסוף שנת 2017 או 2016, מה שיש בשאלה. יכול להיות שיעלימו סימני שאלה. יכול להיות, לא תמיד. בשאלה הראשונה הזאת יעלימו סימן שאלה אחת. אם יש סימן שאלה אחד, בוא אז קלה קלות, זאת אומרת, אתם יכולים למצוא אותו, נכון? אתם יכולים להחליט מה בחובה, מה בזכות, ואז למצוא את הסימן שאלה הבודד שיש שם. עד לכאן כולם איתי? זאת אומרת, סימני שאלה זה הפלאג נאמר של עודפים שהיה שם. היה שם סימן שאלה במספר עודפים, נכון? בשאלה מספר אחת, בחברת ברק. אז, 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 אז אני צריך למצוא את הסימני שאלה, זה דבר ראשון. זאת אומרת, אם יש סימן שאלה אחד, אז באמת זה הרבה יותר קל. בריכוז יתרות הנתון על ידי קבלת החלטות, איזה כרטיס בחובה ואיזה כרטיס בזכות. לא, זה כשיש סימני שאלה, אז אני צריך למצוא את הסימני שאלה, נכון? אני לא יכול להתחיל את התרגיל בלי הסימני שאלה האלה, נכון? הם נותנים לי ריכוז יתרות ושמים לי סימן שאלה בסוף. איך אני אגיע אליו? אם אני יודע איזה כרטיס הוא בחובה ואיזה כרטיס הוא בזכות, ומה היתרה צריכה להיות בסוף בסוף של הטור הזה? אפס. אז המשלים לאפס, זה יהיה הסימן שאלה שחסר לי. סליחה? לא, יש, בהתחלת התרגיל היה סימן שאלה, בעודפים, נכון? איך גילינו אותו? עשינו חובה, זכות, חובה, זכות, חובה, זכות, ואז המשלים לאפס היה סימן שאלה. נכון, תכף, רגע. אם יש סימן שאלה אחד, אז ברור שעושים, כמו שעשינו, חבר'ה, לקחנו את התרגיל ועשינו חובה וזכות, החלטנו לקוחות זה בחובה וספקים זה בזכות, והוצאות ריבית זה בחובה, והכנסות ממחירות זה בזכות. ואז נשאר לנו סימן שאלה בסוף, הוא המשלים לאפס. אתם מבינים שהוא המשלים לאפס? כן. אוקיי. עכשיו, זה אם יש סימן שאלה אחת. יכול להיות שתהיה שאלה, שיהיו בה עוד סימני שאלה. ואז צריך לכתוב לכם בטור הזה, בטור שנותנים לכם, ראה הערה מספר 3. ואז אתם הולכים להערה מספר 3 ומספרים לכם איך להגיע לסימן שאלה הזה. אם יש סימן שאלה אחד, אז ברור שחובה זכות, חובה זכות והמשלים לאפס, זה הפלאג נאמבר. אבל אם יש כמה סימני שאלה, אז צריך לעזר בנתונים הנוספים. אבל זה דבר ראשון, לוקחים את הריכוז יתרות הקיים ומנסים לסדר אותו חובה זכות, חובה זכות ולמצוא את הסימן שאלה, בסדר? השלב השני, ביצוע פקודות יומן חסרות על פי הנתונים הנוספים בשאלה. על פי הנתונים הנוספים בשאלה. כלומר, מתחת לריכוז יתרות הזה, נתנו לכם פקודות יומן. נתנו לכם אירועים, סליחה, לא נתנו לכם פקודות יומן, נתנו לכם אירועים. ואז אומר לך, תשמע, הוא היה שיקור, ושכח לעשות כמה פקודות יומן. בו אתה נמצא 10 דקות לפני ה-31.12 של אותה שנה, בוא תשלים את הפקודות יומן שהוא לא עשה. או בוא תתקן את הפקודות יומן שהוא עשה לא נכון. או בוא תרשום פקודות יומן על השיעורים שהוא לא היה נוכח. הוא לא היה נוכח בשיעורי החתך, הוא לא היה נוכח בשיעור רכוש קבוע, הוא לא רשם פחת, הוא לא עשה זה. בוא תעשה את הפקודות יומן. זה השלב השני, זה השלב שבו הקדשתי בשיעור שעבר, זמן ניכר, ועשינו את הפקודות יומן. זה גם מה שמקבל כסף, זה מה שמקבל את עיקר הנקודות בשאלה, כי מטבע הדברים, לעשות את הפקודות יומן זה מראה על הבנה מסוימת, כי אי אפשר לעשות פקודות יומן בלי להבין מה קרה פה כל הסמסטר. אז זה מה שעשינו בשלב השני של התרגיל, בסדר? עד לכאן אתם איתי, ברור שהפקודות יומן חלקם קשות, חלקם יותר קלות, אבל תכף נעשה גם את הפקודות יומן של תרגיל 2, אבל זה, או 3, אבל זה, זה הדבר שצריך לעשות בשלב השני. סליחה, לא, רגע, עכשיו, זה שלב שני, עושים את הפקודות יומן, בסדר? אז הכוונה היא שפה הוא עשה מנהל החשבון, כלומר, בריכוז יתרות הראשון מנהל החשבונות עשה את כל הפקודות, בשלב השני אתם עושים את הפקודות הנוספות שהוא לא עשה, או מתקנים את שלו. בשלב השלישי ניגשים לנייר עבודה, הכנת נייר עבודה שיכלול את היתרות שקיבלנו בתחילת השאלה פלוס הפקודות הנוספות שביצענו רגע לפני תום השנה. רגע לפני תום השנה. מה כתוב כאן? כתוב כאן, קח את הריכוז יתרות שקיבלת בשאלה, תוסיף את הפקודות יומן שלך,
ותחבר את הכל ביחד, ותבנה ריכוז יתרות חדש. כלומר, הרי הוא עשה משהו, אני עשיתי משהו, לוקחים את זה וזה ביחד, מחברים את זה. הראיתי לכם בשיעור שעבר שיש נייר עבודה. מה נייר עבודה הזה כולל? הוא כולל טור, טור ראשון. טור ראשון זה מה שקיבלנו. טור ראשון זה כל מה שקיבלנו בשאלה. טור שני זה כל הפקודות יומן שכרגע אמרתי לכם בשלב 2. ואז השלב השלישי, כאילו השלב השלישי זה הסיכום, זה ריכוז יתרות חדש. זה ריכוז יתרות חדש. לא, בא לכם, אם אתם מקבלים דף נייר עבודה, אני כבר לא זוכר, אני חושב שכן מקבלים דף נייר עבודה, אבל ריק, כלומר, לא... אני כבר לא זוכר, אני חושב ש... אולי יש את המקורי, יש את מה שהוא עשה, את מה ש... את המקורי. אוקיי, אז יש... יש את, יש את הפרטים, את הטור הראשון שקיבלתם, ואתם צריכים להשלים פה את הפקודות יומן ולעשות... זה כמו הנייר עבודה ש... כן, תיארתי לעצמי. זה כמו... זה כמו הנייר עבודה שיש בשאלה אחת, יש לכם את הפתרון מול העיניים, נכון? ראיתם את הפתרון. זה בדיוק אותו דבר, אבל זה מה שעושים. לוקחים את הריכוז יתרות שלו, מוסיפים את הפקודות יומן שלכם, ומציגים ריכוז יתרות חדש. כמובן שהחלק הזה הוא חלק סיזיפי, אין בו שום הבנה. זאת אומרת, ברגע שהחלטנו על הפקודות יומן, לעשות את השלב השלישי, זה שלב טכני, שצריך, די, שצריך להתאמן עליו בבית. כלומר, מה זה להתאמן עליו בבית? כי זה עניין של טכניקה, כאילו, אם תדעו, הרי אתם צריכים לעשות פלוס ופלוס שווה עוד פלוס. או חובה פחות זכות שווה חובה מוקטנת, כאילו. אז להתאמן בבית על התרגיל, כלומר, להתאמן, לשים את זה במקומות הנכונים, לראות שהטור הזה נותן אפס. הטור הזה גם נות, כל טור ייתן אפס, כי כל טור יש בו חובה וזכות עם אותו סכום, נכון? בפקודות הנוספות. וזה הריכוז יתרות החדש. יש לנו, קיבלנו את הריכוז יתרות החדש. הכנת נייר עבודה שיכלול את היתרות שקיבלנו בתחילת השאלה, פלוס הפקודות הנוספות שביצענו רגע לפני תום השנה, על מנת לקבל ריכוז יתרות חדש וסופי. וסופי, זהו, זה הריכוז יתרות החדש הסופי. על מנת לקבל ריכוז יתרות חדש וסופי. והשלב האחרון, שלב רביעי, בניית דוחות כספיים, מאזן ודוח רווח והפסד, מתוך ריכוז היתרות החדש. בניית דוחות כספיים, מאזן ודוח רווח והפסד, מתוך ריכוז היתרות החדש. מה זה אומר? זה אומר שאחרי שיש לנו את הריכוז היתרות החדש, לוקחים אותו וממנו מחליטים איזה יתרות הן תוצאתיות שהולכות לדוח רווח והפסד, ואיזה יתרות הולכות למאזן. ככל שהחלטנו מה היתרות שהולכות לדוח רווח והפסד, לומדים, יש שבלונה שהראיתי לכם בשיעור שעבר איך נראה דוח רווח והפסד, הולכים ומשפצים את היתרות האלה בתוך הדוח הזה. אני בשבוע שעבר הראיתי דוח רווח והפסד, אך פעם אני אראה מאזן. נכון שלא הראיתי מאזן? הראיתי רק דוח רווח והפסד. אז פשוט לוקחים, עוברים יתרה יתרה, ומחליטים אם יתרה תוצאתית, קרי יתרה שהולכת לדוח רווח והפסד, או יתרה מאזנית, שזה יתרה שהולכת למאזן. בסדר, חברים? עכשיו תראו, לגבי היתרות. אנחנו למדנו איזה יתרות הולכות למאזן ואיזה יתרות הולכות לדוח רווח והפסד. היתרות שהולכות לדוח רווח והפסד נקראות יתרות תוצאתיות, וזה היתרות של ההכנסות וההוצאות. כל מקום שיש הכנסה ממכירות, זה הולך לדוח רווח והפסד, ואם יש סוגים שונים של הוצאות, הוצאות חשמל והוצאות טלפון וקניות סחורה והוצאות מים והוצאות ארנונה והוצאות הוצאות שכר ושכר עבודה ושכר דירה, כל מקום שרשום הכנסות או הוצאות, לא הוצאות לשלם ולא הוצאות מראש, כל מקום שרשום הכנסות והוצאות שוטפות, זה הולך לדוח רווח והפסד. כל היתר הולך למאזן. זו הדרך הכי קלה ללמוד את זה, בסדר? הכנסות והוצאות הולך לדוח רווח והפסד, נקרא תוצאתי מלשון זה שזה נותן תוצאה. כל היתר הולך למאזן, בסדר? כן. כן. רגע, אבל רק בוא נראה, כן, זה רק שנייה, תן לי רק לסיים את השלבים. זהו, בזה זה נגמר. זה השלב שבו רוצים מכם דוח רווח והפסד ומאזן, ואז נגמרה השאלה, כן. לא. לא הבנת את התרגיל? לחזור על דוח רווח והפסד, מה נמצא בכל מקום? אוקיי, אז אני אסביר את זה. רגע,
שנייה, אני אסביר לו ואז אני אתן לכם לשאול. תראו, לגבי, בשלב הראשון של, בדוח רווח והפסד, דוח רווח והפסד בגדול, יש שבלונה מסוימת שהכתבתי לכם אותה, וכן, אתם צריכים ללמוד אותה בעל פה. עכשיו, מה זה ללמוד בעל פה? אם תתרגלו 7-8 תרגילים, אז לא צריכו ללמוד בעל פה, כי זה יבוא על אוטומט, זה הדוח, זה המבנה של הדוח. הדוח הזה הוא דוח בינלאומי, די, שלא משתנה בשום מקום. בכל מקום מציגים אותו דבר, בישראל, בארצות הברית, בכל מקום בעולם. מציגים ככה, מציגים דוח רווח והפסד של חברה מסחרית רגילה. מה הוא אומר? הוא אומר, תשמע, יש 3 שלבים לדוח. השלב הראשון הוא השלב של הרווח הגולמי. כלומר, שים את המחירות בשורה הראשונה, ושים את עלות המחירות, כמה עלתה לי המחירה בשורה השנייה. ואז תקבל, אני רק אקצר אותו קצת, אני מוחק את זה, חבר'ה. חבר'ה, זה דוח מקוצר. זה בלי, תקשיבו. השורה הראשונה, פשוט חבל לי על הזמן, כי יש לכם את זה במחברת. השורה הראשונה של הדוח, השורה הראשונה של הדוח היא לקחת ההכנסות ממחירות, זה הכנסה כמעט יחידה, אתם לא מכירים עוד הכנסות בגדול, ולשתול אותה כהכנסה. כל היתר בגדול זה הוצאות, כל היתר זה, כאילו, את ההצגה של הדוח רווח והפסד מציגים בסימנים הפוכים, כלומר, נוח נורא לשים הכנסות למעלה בפלוס, מינוס, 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 מינוס כל ההוצאות, ואז להגיע לרווח. זה נורא נוח, זה לא, אין כללים, כאילו, את הכיוונים. אבל נורא נוח להציג בפלוס למעלה את ההכנסות, ואחרי זה מינוס לכל ההוצאות, עד שמגיעים לרווח, בסדר? עכשיו, מה אומר הדוח? כמובן שפה בדוגמה שהצגתי, הצגתי מינוס הנחות ללקוחות, מינוס הנחות החזרות ללקוחות, אז כרגע אני מדלג על זה, זה לא בכל דוח יש את זה. אבל הקלאסי זה שיש בו הכנסות ממחירות, ופה כמה עלתה לי המחירה, כלומר, מלאי פתיחה ועוד קניות בניקוי מלאי סגירה, זה כמה עלתה לי המחירה, בסדר? ואז מקבלים מושג שנקרא רווח גולמי, זה רווח ברוטו, זאת אומרת, בחלק הזה, זה נקרא חלק א' של דוח רווח והפסד, זה נקרא חלק א' של דוח רווח והפסד. אני כותב פה ללא החזרות והנחות, ללא החזרות והנחות, בסדר? כי אני מתעלם מזה רגע, יש לכם את זה במחברת, בדוגמה הקודמת הקלאסית שהצגתי, שהיא מורחבת יותר. אבל החלק הראשון זה כמה מכרתי לעומת כמה עלה לי. נותן תוצאה, זה לא כרטיס, זה תוצאה, אומר כמה מכרתי לעומת כמה עלה לי, נותן תוצאה של רווח גולמי. בסדר? זה החלק הראשון של דוח רווח והפסד. כל הקניות לעומת המחירות נמצאות כאן, אבל אין הוצאות נלוות. כל ההוצאות הנלוות נמצאות בפרק שנקרא הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות. כלומר, לדוח למעשה יש 3 חלקים, החלק הזה שהוא הרווח הגולמי, החלק הזה שהוא הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות, וכאן יש שורה בודדת שנקראת הוצאות מימון. בדרך יש סיכומי ביניים, שאתם צריכים ללמוד אותם. הסיכום ביניים הראשון זה הרווח הגולמי. כלומר, מחירות פחות עלות מחר שווה תוצאה שנקראת הרווח הגולמי. אחרי זה באה הקבוצה שנקראת הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות. זה בשבילך, בסדר? מה אומרת הקבוצה הזאת? הקבוצה הזאת אומרת דבר כזה, היא אומרת דבר נורא פשוט. היא אומרת, קח את כל ההוצאות שיש בחברה, למעט קניות שנמצא למעלה, ולמעט הוצאות מימון שנמצאות למטה, ותיקח את כל ההוצאות, תחלק אותם לשתי תתי קבוצות. לאחד תקרא נספח א', לאחד תקרא נספח ב'. את כל ההוצאות האלה, אל תציג בדוח. ההוא שקורא את הדוח, בעל המניות, אין לו סבלנות לקרוא עכשיו הוצאות טלפון, הוצאות חשמל, הוצאות מים והוצאות ארנונה. לא בא לו. תציג בנפרד מהדוח, תיקח נספח 1 א', תקרא להוצאות מכירה. תיקח נספח 1 ב', תקרא להוצאות הנהלה וכלליות. ותציג פה, תכף נראה מה מציגים פה ומה מציגים פה, אבל תציג פה כל מיני מספרים, כל מיני מספרים. את המספר הסופי, את המספר הסופי תשתול בדוח. אז הוצאות מחירה 100 זה התוצאה של כל ההוצאות שקשורות למחירת המוצר. והוצאות הנהלה 150 זה כל הוצאות הנהלה אחרות. עכשיו, איך יודעים מה למה? אז הסברתי לכם בשיעור שעבר שהוצאות מחירה זה כל ההוצאות שקשורות פרופר למחירת המוצר. עכשיו, אל תיכנסו לדקויות, זה לא הקורס שלכם. אתם לא חשבונאים שאתם צריכים לדעת בדיוק מה נכנס. אתם צריכים לדעת בגדול שהוצאות מחירה זה הוצאות פרסום, זה הוצאות מחירה. ועמלות למוכרנים שמוכרים את הסחורה, השכר שמקבלים על העמלות שמקבלים על מחירת המוצר, זה סוג של הוצאות מחירה. אריזת מוצר בהיגיון זה סוג של הוצאות מחירה. לחשבונאים הולכים איתם לדקויות, אומרים להם, תשמע, ההוצאות דלק של סמנכ"ל השיווק, שהוא איש מחירות, נמצאות כאן. אבל ההוצאות דלק של סמנכ"ל הכספים של הרכב שלו נמצאות כאן כי הוא לא איש מחירות, בסדר? אתם לא צריכים את זה, זה לא המקרה שלכם, לכם יש הוצאות מחירה קלאסיות. עכשיו, אם לא כתוב בשאלה מה, אפשר לקבל החלטה אם כתוב נגיד הוצאות שכר דירה. אז בהיגיון הוצאות, בדיפולט, הוצאות שכר דירה יהיו כאן. אבל אם כתוב שזה הוצאות שכר דירה של אנשי המחירות,
שיושבים ומוכרים את המוצר. זה האזור שהם תחומים בו והם יושבים ושם מוכרים את המוצר. הטלפוניסטיות שמוכרות את המוצר. אז זה יהיה כאן, אבל לא ייכנסו איתכם לדקויות האלה. או לחילופין, יש שאלות שאומרים לכם, כל ההוצאות מתחלקות 30% הוצאות מחירה, ההוצאות טלפון מתחלקות 30% הוצאות מחירה, 70% הוצאות הנהלה. אז אם אומרים, אז תשימו פה 30% הוצאות טלפון, ופה 70% הוצאות טלפון. תלוי מה אומרים, אבל האיש הוא, אל תיכנסו מזה לחרדות, זה לא המקרה שצריך להיכנס ממנו לחרדות, זה מקרה קל. תחליטו מה מחירה, מה הנהלה. עכשיו, כל מקום שלא כתוב מה, אתם יכולים להחליט בשני המקומות. אם יש לזה היגיון, בסדר? אם למשל יש הוצאות טלפון. אז מי שירשום הוצאות טלפון בהוצאות מחירה, אז הוא יכול להגיד לי, כן, שמה, זה ההוצאות של הטלפוניסטיות שמוכרות את המוצר. אז אני לא אגיד לו לא. אבל אם מישהו יחליט שהוצאות טלפון זה בהוצאות הנהלת כלליות, ויגיד לי, זה הוצאות טלפון שמחלקת הנהלת חשבונות, אני גם לא יכול להגיד לו לא, אם זה מה שכתוב אם לא כתוב בשאלה שום דבר, בסדר? זה לא הבעיה. מובן? עכשיו, מתחת להוצאות מחירה הנהלת כלליות, אחרי שגיליתם כמה זה כאן וכמה זה כאן, כמובן, הולכים לריכוז יתרות וכל הוצאה מלבישים, יש פה עבודה סיזיפית. אבל אחרי שהחלטתם מה נמצא כאן ומה נמצא כאן, זה הסיכום, זה שורת סיכום שאומרת כמה יש לך בהוצאות בנספח א' ובנספח ב', מה התוצאה. עכשיו, רווח גולמי, רווח גולמי זה התוצאה פה, פחות הוצאות מחירה הנהלה וכלליות, נותן לי שורה עוד פעם, שורה של ריכוז, שורה של סיכום ביניים. לסיכום ביניים הזה קוראים רווח תפעולי לפני מימון. זה מושג בחשבונאות, באקדמיה, בפרקטיקה, בכל חברה ציבורית שנסחרת בבורסה, שעושים לה, שבאים אנליסטים ומנתחים את הדוחות, אחת השורות הכי חשובות, כמה הרווח תפעולי לפני מימון. זה המקום שלו. רווח גולמי, פחות הוצאות מחירה הנהלה וכלליות. בסדר, רק עוד שנייה אני אגמור את הדוח. עוד שנייה אני אגמור את הדוח ותשאלו אותי. עוד שנייה, עוד שנייה. רק עוד שורה אני גומר וזהו. אחרי זה למטה, פחות הוצאות מחירה הנהלה וכלליות, נותן את הרווח תפעולי. נותן מושג שנקרא רווח תפעולי לפני מימון. עכשיו, הקבוצה השלישית, אמר המחוקק, שיש עוד קבוצה אחת בדוח שנקראת הוצאות מימון. מה זה הוצאות מימון? זה כל ההוצאות שקשורות למימון הפעילות. מה יכול להיות? הוצאות ריבית על הלוואות ועמלות בנקים. אני לא רואה עוד דברים מיוחדים בקורס שלכם שהיה לכם שם. בעיקר זה ריבית על הלוואות ועמלות בנקים. אולי דמי ניהול היה באחת השאלות, אני חושב, אבל אני אחרי זה, תכף אני אראה. אבל הדברים העיקריים זה ריבית על הלוואות ועמלות בנקים. בסדר? ואז כמובן באה שורת סיכום למטה, שאומרת דבר כזה, תיקח את הרווח תפעולי לפני מימון, תוריד ממנו הוצאות מימון, תקבל שורה שקוראים לרווח תפעולי לאחר מימון. מבחינתכם, פה מסתיים דוח רווח והפסד. פה מגיע השותף שלנו מס הכנסה ולוקח את חלקו, אבל זה כרגע לא קשור לקורס הזה. שאלות על דוח רווח והפסד, כן. בכל רם, די, די. נכון. במקרה, אוקיי, אז אני אגיד, נכון, כי זה הדוח המקוצר. במקרה, תראו, אם יש בשאלה, די, אם יש בשאלה הפסד הון או רווח הון ממכירת מוצר, לא בכל שאלה יהיה, די. אם יש בשאלה הפסד הון או רווח הון, אם יש כרטיס הפסד הון או רווח הון, אם מכרו רכוש קבוע, אם לא מכרו רכוש קבוע, אז ככה זה נראה. אבל אם מכרו רכוש קבוע והיה הפסד הון או רווח הון, אז בשיעור שעבר שהראיתי את הדוח המלא, רשמתי פה גם הוצאות אחרות והכנסות אחרות. למקרה שיש הפסדון, כרטיס הפסדון, אז הוא הולך להוצאות אחרות. למקרה שיש רווח הון, אם מוכרים רכוש קבוע באותה שאלה, הרווח הון הולך להכנסות אחרות, בסדר? ומחברת אותה, מחברת את כל הקבוצה במקסימום פה של הוצאות מחירה הנהלה וכלליות, תהיה בין ארבעה כרטיסים מרכזיים. כן, כי זה צריך להיות סימן הפוך, כן. זה צריך להיות סימן הפוך, כן. חבר'ה, זה דוח מקוצר. זה בלי... תקשיבו. השורה הראשונה, פשוט חבל לי על הזמן, כי יש לכם את זה במחברת. השורה הראשונה של הדוח... השורה הראשונה של הדוח היא לקחת ההכנסות ממחירות, זה הכנסה כמעט יחידה, אתם לא מכירים עוד הכנסות בגדול, ולשתול אותה כהכנסה. כל היתר בגדול זה הוצאות, כל היתר זה, כאילו, את ההצגה של הדוח רווח והפסד מציגים בסימנים הפוכים, כלומר, נוח נורא לשים הכנסות למעלה בפלוס, מינוס, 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 מינוס כל ההוצאות, ואז להגיע לרווח. זה נורא נוח, זה לא, אין כללים, כאילו, את הכיוונים, אבל נורא נוח להציג בפלוס למעלה את ההכנסות, ואחרי זה מינוס לכל ההוצאות, עד שמגיעים לרווח, בסדר? עכשיו, מה אומר הדוח? כמובן שפה בדוגמה שהצגתי, הצגתי מינוס הנחות ללקוחות, מינוס הנחות החזרות ללקוחות, אז כרגע אני מדלג על זה, זה לא בכל דוח יש את זה. אבל הקלאסי זה שיש בו הכנסות ממחירות, ופה כמה עלתה לי המחירה, כלומר, מלאי פתיחה ועוד קניות בניקוי מלאי סגירה, זה כמה עלתה לי המחירה, בסדר? ואז מקבלים מושג שנקרא רווח גולמי, זה רווח ברוטו, זאת אומרת, בחלק הזה, זה נקרא
חלק א' של דוח רווח והפסד. זה נקרא חלק א' של דוח רווח והפסד. אני כותב פה ללא החזרות והנחות, ללא החזרות והנחות, בסדר? כי אני מתעלם מזה רגע. יש לכם את זה במחברת, בדוגמה הקודמת הקלאסית שהצגתי, שהיא מורחבת יותר. אבל החלק הראשון זה כמה מכרתי לעומת כמה עלה לי. נותן תוצאה, זה לא כרטיס, זה תוצאה, אומר כמה מכרתי לעומת כמה עלה לי, נותן תוצאה של רווח גולמי. בסדר? זה החלק הראשון של דוח רווח והפסד. כל הקניות לעומת המחירות נמצאות כאן, אבל אין הוצאות נלוות. כל ההוצאות הנלוות נמצאות בפרק שנקרא הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות. כלומר, לדוח למעשה יש שלושה חלקים, החלק הזה שהוא הרווח הגולמי, החלק הזה שהוא הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות, וכאן יש שורה בודדת שנקראת הוצאות מימון. בדרך יש סיכומי ביניים, שאתם צריכים ללמוד אותם. הסיכום ביניים הראשון זה הרווח הגולמי. כלומר, מחירות פחות עלות מחר שווה תוצאה שנקראת הרווח הגולמי. אחרי זה באה הקבוצה שנקראת הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות. זה בשבילך, בסדר? מה אומרת הקבוצה הזאת? הקבוצה הזאת אומרת דבר כזה. היא אומרת דבר נורא פשוט. היא אומרת, קח את כל ההוצאות שיש בחברה, למעט קניות שנמצא למעלה, ולמעט הוצאות מימון שנמצאות למטה, ותיקח את כל ההוצאות, תחלק אותם לשתי תתי קבוצות. לאחד תקרא נספח א', לאחד תקרא נספח ב'. את כל ההוצאות האלה, אל תציג בדוח. ההוא שקורא את הדוח, בעל המניות, אין הסבלנות לקרוא עכשיו הוצאות טלפון, הוצאות חשמל, הוצאות מים והוצאות ארנונה. לא בא לו. תציג בנפרד מהדוח, תיקח נספח 1 א', תקרא להוצאות מחירה. תיקח נספח 1 ב', תקרא להוצאות הנהלה וכלליות. ותציג פה, תכף נראה מה מציגים פה ומה מציגים פה, אבל תציג פה כל מיני מספרים, כל מיני מספרים. את המספר הסופי, את המספר הסופי תשתול בדוח. אז הוצאות מחירה 100 זה התוצאה של כל ההוצאות שקשורות למחירת המוצר. והוצאות הנהלה 150 זה כל הוצאות הנהלה אחרות. עכשיו, איך יודעים מה למה? אז הסברתי לכם בשיעור שעבר שהוצאות מחירה זה כל ההוצאות שקשורות פרופר למחירת המוצר. עכשיו, אל תיכנסו לדקויות, זה לא הקורס שלכם. אתם לא חשבונאים שאתם צריכים לדעת בדיוק מה נכנס. אתם צריכים לדעת בגדול שהוצאות מחירה זה הוצאות פרסום, זה הוצאות מחירה. והעמלות למוכרנים שמוכרים את הסחורה, השכר שמקבלים, על העמלות שמקבלים, על מחירת המוצר, זה סוג של הוצאות מחירה. אריזת מוצר, בהיגיון, זה סוג של הוצאות מחירה. לחשבונאים הולכים איתם לדקויות, אומרים להם, תשמע, ההוצאות דלק של סמנכ"ל השיווק, שהוא איש מחירות, נמצאות כאן. אבל ההוצאות דלק של סמנכ"ל הכספים של הרכב שלו נמצאות כאן כי הוא לא איש מחירות, בסדר? אתם לא צריכים את זה, זה לא המקרה שלכם, לכם יש הוצאות מחירה קלאסיות. עכשיו, אם לא כתוב בשאלה מה, אפשר לקבל החלטה אם כתוב נגיד הוצאות שכר דירה. אז בהיגיון, הוצאות, בדיפולט, הוצאות שכר דירה יהיו כאן. אבל אם כתוב שזה הוצאות שכר דירה של אנשי המחירות שיושבים ומוכרים את המוצר, זה האזור שהם תחומים בו והם יושבים ושם מוכרים את המוצר, הטלפוניסטיות שמוכרות את המוצר. אז זה יהיה כאן, אבל לא ייכנסו איתכם לדקויות האלה. או לחילופין, יש שאלות שאומרים לכם, כל ההוצאות מתחלקות 30% הוצאות מחירה, ההוצאות טלפון מתחלקות 30% הוצאות מחירה, 70% הוצאות הנהלה. אז אם אומרים, אז תשימו פה 30% הוצאות טלפון, ופה 70% הוצאות טלפון. תלוי מה אומרים, אבל האיש הוא, אל תיכנסו מזה לחרדות, זה לא המקרה שצריך להיכנס ממנו לחרדות, זה מקרה קל. תחליטו מה מחירה, מה הנהלה. עכשיו, כל מקום שלא כתוב מה, אתם יכולים להחליט בשני המקומות, אם יש לזה היגיון, בסדר? אם למשל יש הוצאות טלפון. אז מי שירשום הוצאות טלפון בהוצאות מחירה, אז הוא יכול להגיד לי, כן, שמע, זה ההוצאות של הטלפוניסטיות שמוכרות את המוצר. אז אני לא אגיד לו לא. אבל אם מישהו יחליט שהוצאות טלפון זה בהוצאות הנהלה הכלליות, ויגיד לי, זה הוצאות טלפון שמחלקת הנהלת חשבונות, אני גם לא יכול להגיד לו לא, אם זה מה שכתוב, אם לא כתוב בשאלה שום דבר, בסדר? זה לא הבעיה. מובן? עכשיו, מתחת להוצאות מחירה, הנהלה וכלליות, אחרי שגיליתם כמה זה כאן וכמה זה כאן, כמובן, הולכים לריכוז יתרות וכל הוצאה מלבישים, יש פה עבודה סיזיפית. אבל אחרי שהחלטתם מה נמצא כאן ומה נמצא כאן, זה הסיכום, זה שורת סיכום שאומרת כמה יש לך בהוצאות הזה בנספח א' ונספח ב', מה התוצאה. עכשיו, רווח גולמי, רווח גולמי זה התוצאה פה, פחות הוצאות מחירה הנהלה וכלליות, נותן לי שורה עוד פעם, שורה של ריכוז, שורה של סיכום ביניים. לסיכום ביניים הזה קוראים רווח תפעולי לפני מימון. זה מושג בחשבונאות, באקדמיה, בפרקטיקה, בכל חברה ציבורית שנסחרת בבורסה, שעושים לה, שבאים אנליסטים ומנתחים את הדוחות, אחת השורות הכי חשובות, כמה הרווח תפעולי לפני מימון. זה המקום שלו. רווח גולמי, פחות הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות. בסדר, רק עוד שנייה אני אגמור את הדוח. עוד שנייה אני אגמור את הדוח ותשאלו אותי. עוד שנייה, עוד שנייה. רק עוד שורה אני גומר וזהו. אחרי זה למטה, פחות הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות, נותן את הרווח תפעולי. נותן מושג שנקרא רווח תפעולי לפני מימון. עכשיו, הקבוצה השלישית, אמר המחוקק,
שיש עוד קבוצה אחת בדוח שנקראת הוצאות מימון. מה זה הוצאות מימון? זה כל ההוצאות שקשורות למימון הפעילות. מה יכול להיות? הוצאות ריבית על הלוואות ועמלות בנקים. אני לא רואה עוד דברים מיוחדים בקורס שלכם שהיה לכם שם. בעיקר זה ריבית על הלוואות ועמלות בנקים. אולי דמי ניהול היה באחת השאלות, אני חושב, אבל אני אחרי זה, תכף אני אראה. אבל הדברים העיקריים זה ריבית על הלוואות ועמלות בנקים, בסדר? ואז כמובן באה שורת סיכום למטה, שאומר הדבר כזה, תיקח את הרווח תפעולי לפני מימון, תוריד ממנו הוצאות מימון, תקבל שורה שקוראים לה רווח תפעולי לאחר מימון. מבחינתכם, פה מסתיים דוח רווח והפסד. פה מגיע השותף שלנו מס הכנסה ולוקח את חלקו, אבל זה כרגע לא קשור לקורס הזה. שאלות על דוח רווח והפסד, כן, בכל רם. די, די. נכון. במקרה, אוקיי, אז אני אגיד, נכון, כי זה הדוח המקוצר. אם יש בשאלה הפסדון או רווחון, אם יש כרטיס הפסדון או רווחון, אם מכרו רכוש קבוע, אם לא מכרו רכוש קבוע, אז ככה זה נראה. אבל אם מכרו רכוש קבוע והיה הפסדון או רווחון, אז בשיעור שעבר שהראיתי את הדוח המלא, רשמתי פה גם הוצאות אחרות והכנסות אחרות. למקרה שיש הפסדון, כרטיס הפסדון, אז הוא הולך להוצאות אחרות. למקרה שיש רווחון, אם מוכרים רכוש קבוע באותה שאלה, הרווחון הולך להכנסות אחרות, בסדר? ומחברת אותם, מחברת את כל הקבוצה במקסימום פה של הוצאות מחירה נעלה וכליות, תהיה בין ארבעה כרטיסים מרכזיים. כן, כי זה צריך להיות סימן הפוך, כן. זה צריך להיות סימן הפוך, כן. מה? פחות ה-250. כן. ואז ממנו אתה מוריד את הוצאות מימון, כן? כן. עוד פעם מדברים. חבר'ה, מי שמסביר לאחר, אז אני לא יכול להסביר לו. כן. בטח. את הולכת, תראי, את נמצאת בריכוז יתרות בנייר עבודה, נכון? את נמצאת בנייר עבודה של הריכוז יתרות. בשלב הזה את הולכת ומתחילה לבנות את הדוח, את מכינה לך את הפורמט, ואז בהוצאות מחירה נעלה וכלליות, את לא יודעת כמה לשים פה ופה, יש לך פה שורה אחת, ואז את בונה לך מחוץ לדוח רווח והפסד, מהריכוז יתרות, את לוקחת ומתחילה לשבץ את כל היתרות הרלוונטיות. כמובן, יש פה עבודה סיזיפית, אני אמרתי, אבל ככל שתתרגלו אותה ותעשו עוד ועוד שאלות ובחינות לפני הבחינה, אתם תראו שאתם מתרגלים את זה, כן. תשמע, אני אגיד לך משהו כללי, מה אני חושב, כאילו שאני מסביר לסטודנטים בסוף שיעור איך לגשת לבחינה, אז משהו כללי לכל הבחינות שלך, לאו דווקא לבחינה בפיננסית א', אני חושב שאם יש בחינה של 4 שעות, שזה הבחינה שלכם, שזה 240 דקות, ונגיד יש שאלה של 10%, 10% מ-240 דקות זה 24 דקות, זה ברשמי, נכון? אני חושב שכל בן אדם, כל סטודנט, גם אני הייתי, עשיתי איזה 200 בחינות בחיים שלי, אני דקה לפני שאני אגש לבחינות, אני מקלקל את הזמן, זאת אומרת, אני רואה שאלה של 10%, זה 24 דקות, גג חצי שעה אני בשאלה הזאת. ככה אני מסדר לעצמי, כי יש גם תעלות מול תועלת, כלומר, אתה צריך להסתכל על כמות הנקודות מול ה... עכשיו, שאלה כזאת, אני לא זוכר, אני תכף אסתכל על הניקוד שלכם. 42, נכון, גם אני חושב. אז כן, אז 240 דקות כפול 42%, כמה זה נותן? 20... זה נותן 96 בערך, 100 דקות, 100 דקות, שעה וחצי בערך, פלוס משעה וחצי, שעה 40, כן. שעה 45, שעה ו3/4 להשקיע. הדוח רווח והפסד הרשמי זה הדוח שלפני שבוע, לא הדוח עכשיו. הדוח עכשיו היה סתם עזר, בסדר? טוב. מאזן. חבר'ה, תראו, אני לא מכתיב את כל הכותרות המילוליות, כי זה פחות חשוב. חשוב שתדעו לבנות מאזן, בסדר? אז אני רוצה להגיד ככה, מאזן, כאילו מאזן ליום 31/12, בוא נחליט 17. עכשיו, בעיקרון, המאזן, יש בו שני צדדים, צד ימין וצד שמאל, או במילים אחרות, במילים חשבונאיות, צד חובה וצד זכות. בסדר? זה נקרא אקטיב וזה נקרא פאסיב. עכשיו, יש בו 5 קבוצות. קבוצה אחת היא נכסים שוטפים, קבוצה שנייה, היא נכסים בלתי שוטפים. קבוצה שלישית, התחייבויות שוטפות. התחייבויות. שלוש ארבע שורות בכל קבוצה. אוקיי, חברים, אני הגדרתי את ההגדרות, מה זה, מה הכותרת של כל קבוצה, נכון? רק בוא נחזור על זה בעל פה, לא בקצב הכתבה.
יש לכם את זה במחברת. נכסים שוטפים זה כל הנכסים שהקצב הפיכתם לנזילים, לנזיל, היא תוך שנה. כלומר, אם אנחנו ב-31-12-17, במבחן האדם הסביר, אם תוך שנה אני יכול להפוך את זה לנזיל, אז זה יהיה שמה. ונכסים בלתי שוטפים זה בדיוק ההפך. כל מה שאני לא יכול להפוך לנזיל תוך שנה, זה יהיה שמה. זה רשום לכם, חבר'ה, אני לא מכתיב כי זה רשום לכם במחברת. אוקיי. אז שוטף זה כל מה שאני יכול להפוך תוך שנה לנזיל, ובלתי שוטף זה מה שאני לוקח לי יותר זמן, מעל שנה להפוך אותו לנזיל. בסדר, מבחן האדם הסביר, כל נכס אפשר להפוך לנזיל, גם את הבניין הזה של המכללה אפשר להפוך לנזיל. השאלה כמה זמן לוקח לי, ואם אני רוצה להפוך אותו לנזיל, ואם זו המטרה שלי. אותו דבר קורה בהתחייבויות שוטפות. כל ההתחייבויות שעד שנה אני יכול להפוך אותם לנזילים במבחן האדם הסביר, הם ייכנסו להתחייבויות שוטפות. כל ההתחייבויות שהמטרה היא לא להפוך אותם לנזילות תוך שנה, הם ייכנסו להתחייבויות בלתי שוטפות. הון עצמי זה פרק אחר לגמרי, זה כל מה שייך לבעלי המניות, זה סוג של התחייבות גם כן, התחייבות של החברה לבעלי המניות. סליחה? גם. עכשיו תראו, בואו נתחיל צעד צעד. אז אני אשים בצד ימין, בנכסים השוטפים, איזה דברים יכולים להיות פה. אז אוש בנק זה קלאסי יכול להיות פה, נכון? לקוחות, מלאי, הוצאות מראש, שטלק, זוכרים? הכנסות לקבל. שימו לב, יש פה שני כרטיסי חתך. כרטיס אחד חתך הוצאות מראש, וכרטיס שני הכנסות לקבל. אני לא יכול לעטוף את כל הכרטיסים, אבל אלה מרבית הכרטיסים. אצל החשבונאים גם מלמדים סדר עבודה, ויש סדר נזילות מהגבוה לנמוך או מהנמוך לגבוה. כלומר, יש פה כללים, אבל זה פחות רלוונטי כרגע. גם לאוש בנק לא קוראים אוש בנק, קוראים לו מזומנים בקופה או בבנקים. אני פחות מתמקד בקטע של החשבונאים. אני יותר רוצה שתשימו את היתרות כרטיסים הנכונות, תשימו פה. בסדר? אוקיי, עכשיו יוצא מן הכלל זה לקוחות. פה, תשימו לב, זה לקוחות נטו. זה האמיתי מה שצריך לשים. צריך לשים פה את הלקוחות, אני רושם פה בצד, לקוחות בניכוי הפרשה לחומס. זוכרים את הלקוחות נטו? אז לקוחות זה לקוחות נטו, לקוחות בניכוי, זה שני כרטיסים ביחד. זה לקוחות בניכוי ההפרשה לחומס. מישהו חושב על עוד סעיף שנמצא פה שלא אמרתי? לא, נראה לי שאמרתי את כולם, לקורס שלכם. במקום לקוחות לרשום לקוחות נטו? לא רק לרשום, גם לשים את שני הכרטיסים ביחד, את הלקוחות ובניכוי ההפרשה לחובות מסופקים. חבר'ה, שלמדנו לקוחות, למדנו לקוחות בניכוי ההפרשה, זוכרים? מכניסים את זה כקבוצה, נכון, זה מה שמכניסים. נכון, זו תוצאה שמכניסים לקוחות נטו את התוצאה, את שני הכרטיסים ביחד. ההפרשה לא תהיה בצד הזכות, לא תהיה בכרטיס בזכות, היא תהיה פה. לא, כי אמרתי זה החתכים, שלא תתבלבלו, זה סתם, כי להגיד שזה החתכים. יש כרטיסי חתך, הוצאות מראש, הוצאות לשלם, הכנסות מראש, הכנסות לקבל. נכון, נכון. בסדר? עכשיו ככה, עוברים, אפשר לעבור לקבוצה הבאה? מה, 847? וואו. טוב, הקבוצה השנייה היא קבוצה שכוללת נכסים. אנחנו בצד ימין של המאזן, היא כוללת נכסים, אבל היא מדברת על כל הנכסים שלא תוך שנה אני הולך לממש אותם. כל נכס אפשר לממש תוך חצי שנה, זה לא האישו. אבל למשל, עם המכללה הזאת, אנחנו נראה את המאזן של המכללה, הבניין הזה הוא נכס בלתי שוטף, כי המכללה לא עומדת למכור אותו. והכלי רכב של המנכ״ל של המכללה, והמכונות וציוד, והמכונות צילום, והמחשבים, כל הדברים האלה הם נכסים, מלאי לא, מלאי למעלה נמצא. מלאי המטרה למכור אותו, במכללה אין מלאי. עכשיו ככה, אז כל הנכסים... חבר'ה, תנו לי שנייה, נו מה... אז כל הנכסים שבמבחן האדם הסביר, אני מחזיק אותם לתקופה ארוכה, הם יהיו בקבוצה הזאת. כלומר, מבחינתנו, מה זה יכול להיות? נדלן. נדלן זה נכסי דלון הידי, זה ראשי תיבות. מכונות וציוד. מה?
נכסי דלא ניידי. כשאתם קונים, נגיד, מחשב, אז אתם רושמים לחובת מחשב לזכות אושבן. אז המחשב באמת ילך לכאן. אבל גם הפחת הנצבר שלו הולך לכאן. בהצגה החשבונאית במאזן, מציגים את, את היתרה של שני הכרטיסים, בסדר? מחשבים בניקוי הפחת הנצבר שלהם. כי עוד דקה תשאלו אותי איפה הפחת הנצבר נמצא. אז גם הפחת הנצבר נמצא כאן, אבל בהצגה מציגים מחשבים נטו. כלומר, מחשבים נטו, יש באיזה ביאור מחוץ למאזן, כלומר, כמו שיש ביאור לקוחות נטו מחוץ למאזן, יש ביאור לקוחות נטו מחוץ למאזן. אז כמו שיש ביאור לקוחות נטו, שזה לקוחות, לקוחות בניקוי הפרשה לחומס, מחוץ לטבלה, ממש מחוץ. אז יש גם... בצד, לא קשור. במאזן מציגים רק את הסכום הזה. אז גם יש ביאור מכונות וציוד. יש לכם ריכוז יתרות. אתם זוכרים את בשלב 2 או 3, יש ריכוז יתרות מעודכן, נכון? שזה הריכוז יתרות החדש של נייר עבודה. יש בו כל מיני כרטיסים. יש בו כרטיס מחשבים וכרטיס פחת נצבר מחשבים, נכון? אז לוקחים את שני הכרטיסים האלה, הם צריכים להיות כאן בקבוצה הזאת של נכסים בלתי שוטפים. ויש כרטיס מכונות וציוד ופחת נצבר מכונות וציוד. ויש כרטיס ריהוט ופחת נצבר ריהוט. מה שאני רוצה להגיד לכם, שכאן במאזן מציגים נטו, מציגים את המספר נטו, מכונות וציוד, גם זה צריך להיות נטו. אני אומר ככה, מהריכוז יתרות לוקחים את שני הכרטיסים הרלוונטיים, למשל מחשבים ופחת נצבר מחשבים. לוקחים את שני הכרטיסים, ורושמים את הסכום נטו במאזן, בסדר? זה הצגה מקובלת. מחשבים נטו את הסכום נטו במאזן. כלומר, בביאור בצד, ואתם שואלים אותי אם הביאור הזה הוא רלוונטי, כן, הביאורים האלה הם רלוונטיים, מחוץ למאזן. בלאו הכי אתם לוקחים את שתי היתרות. אז תציגו מחשבים בניקוי פחת נצבר, הכרטיס שיש לכם פה, תשלחו אותו למאזן. מכונות וציוד, עלות בפחת נצבר, הכרטיס שיש לכם פה, תשלחו אותו למאזן. לקוחות, כן, צריך לכתוב את זה מחוץ לדוח. מחוץ לדוח, מחוץ למאזן. אבל זה כדאי, זה גם בשבילכם, אתם צריכים את זה בשבילכם, לחבר את זה ביחד. אתם לוקחים את הריכוז יתרות, אז תשימו בצד, תרשמו לקוחות בניקוי הפרשה לחומס, תשימו את המספר נטו. בסדר? סליחה? לא, זה לא טיוטה, זה המאזן עצמו. במכתב יש ביאורים. יש ביאורים מתחת למאזן, אז לקוחות למשל זה ביאור אחד, ומכונות וציוד נטו ביאור 2, וכלי רכב נטו ביאור 3. בסדר? הלאה, צד שמאל של המאזן. צד שמאל של המאזן כולל שלוש סוגי התחייבויות. התחייבות ראשונה זה התחייבות שוטפת, התחייבות שנייה זה התחייבות בלתי שוטפת, והתחייבות שלישית זה התחייבות לבעלי המניות שקוראים להון עצמי, בסדר? עכשיו, בהתחייבויות שוטפות נמצאים בעיקר הכרטיסים הבאים. ספקים, זכאים, אני תכף אסביר מה ההבדל. הלוואות לזמן קצר, הוצאות לשלם, שכחתי משהו? אלה בעיקר, חבר'ה, אלה בעיקר. נכון, הכנסות מראש. הכנסות מראש, ואני רושם פה שטלאפ. אני רושם פה, אין לי מקום פשוט, בסדר? גם שטלאפ יכול להיות פה. אני אסביר. כן, משכורת זה הוצאות משכורת, זה פחות. ההוצאות משכורת נמצאות בדוח רווח והפסד. תראו, לגבי ספקים, אז כולם יודעים מה אמרתי, נכון? לגבי זכאים, הסברתי בכיתה הזאת או לא הסברתי? כן או לא? תראו, יש פקודה לחובת קניות סחורה לזכות ספקים, אז כולם מבינים למה ספקים מגיע לכאן, נכון? זה בגין מלאי. אבל יש סוג שני של קניות מאנשים, זה שאני קונה, שאני החברה קונה מאנשים, זה לחובת הוצאות, לחובת הוצאות שונות, לזכות זכאים. מה אני מתכוון, למשל, זה בגין שירותים. מה אני מתכוון, למשל שאני קונה שירותי שכר דירה, במרכאות קונה שירותי שכר דירה, אז לחובת הוצאות שכר דירה, לא אומרים לזכות ספק, אם אני לא משלם לו, אומרים לזכות זכאים. נותן השירות הוא זכאי, בסדר? מי זה זכאים? נותני השירות. נותני השירות שאני חייב להם כסף. זאת אומרת, אז אומרים לחובת הוצאות, לא אומרים לזכות זפקים, נגיד לחובת הוצאות שכר דירה, לזכות זכאים, מזכיר הדירה. אתם לא צריכים לרשום את זה בסוגריים, אבל זה הכוונה. אז משתמשים במילה זכאים. כן, לזכות זכאים, חברת ניקיון, נכון? היא לא ספק. ספק זה של מלאי. כשאני קונה מלאי, קוראים לו ספק בצד השני.
כשאני... נכון. כשאני קונה מלאי זה ספק, כשאני מקבל סוג אחר של שירותים, לא קניות מלאי, זה נקרא זכאים. חברת משלוחים שאני לא משלם לה, אז לחובת הוצאות משלוחים, לזכות החברת משלוחים, לזכות זכאים, כן? אז אין זכאים, אין זכאים אם אני משלם לו. אבל כאילו, בעיקרון, נגיד, יש הרבה עסקים שקוראים לזה פשוט ספק, כאילו שקוראים לזה ספק. כן, המילה, אז אני מסביר, באקדמיה המילה ספק היא בגין מלאי. כל היתר הוא זכאי, בסדר? זה ההבדל בין ספק. עזבו, אל תיכנסו לזה, כל היתר זה זכאים. אנחנו אקדמית עושים את זה, בסדר? בצורה מקובלת, נכון? פרקטית עושים את כולם ספקים, בסדר. נתינת שירות זה זכאי? אם לא שילמת לו, אם שילמת לו זה לא מופיע פה בכלל, אז אין התחייבות. חשבון חשמל זכאים חברת החשמל, כן, הם בזכאים. הלאה, התחייבויות בלתי שוטפות. אצלכם זה רק שורה אחת, הלוואות לזמן ארוך. אני לא רואה עוד משהו, כלומר יכול להיות, אבל אני לא נכנס לזה. כמובן, לא דיברתי על שטלאפ, שטלאפ ברור לכם שיכול להיות שטלאפ, נכון? צ'קים דחויים לספקים, נכון? שטלאפ, כן. לא דיברתי על זה, רק לא הסברתי. והלוואות לזמן קצר, זה הלוואות עד חצי שנה עד שנה. הלוואות לזמן קצר, בואו רגע לפני שנעבור. הלוואות לזמן קצר זה הלוואות עד שנה. הוצאות לשלם זה ברור לכם שזה המקום שלו, נכון? כן. והכנסות מראש גם שם, הפקודה מובילה אתכם. זה התחייבות לתת שירות למישהו. עבור כסף שקיבלתי מראש. התחייבות לתת שירות למישהו, הכנסות מראש. התחייבות לתת שירות למישהו עבור כסף שקיבלתי מראש. רשמתם את זה 20 פעם במחברת. חבר'ה, אני באחריות אומר לכם. כן. הזכאים לא יכולים גם הוצאות לשלם? זה אותו דבר, זה למעשה אותו דבר, רק בזכאים פה יש חשבונית ופה אין חשבונית. אני לא רוצה להיכנס לך לדקויות האלה. לא, אם אין חשבונית זה הוצאות לשלם. ארנונה למשל, אין חשבונית ולא הגיע כלום, אז זה הוצאות לשלם. אבל אם הגיע חשבונית מעיריית תל אביב, זה זכאים, אבל לא להיכנס איתך לדקויות האלה. בהכנסות מראש, הפקודת יומן הראשונה שאתם רושמים, שיש לכם, קיבלתם הרבה כסף מראש עבור השכרת מחסן, שתחזרו על החתך, אז זה לחובת ראש בנק לזכות הכנסות מראש. מה שאני מתכוון להגיד, על לזכות הכנסות מראש, הולך לכאן, להתחייבויות שוטפות, בסדר? נכון, התחייבות לתת שירות עבור כסף שקיבלת מראש. שאלות על ההתחייבויות השוטפות, לפני שאני עובר, כן. מתאריך המאזן, כן, במבחן האדם הסביר. תקשיבו, בשטלאפ למשל, אז אם נותנים צ'ק דחוי לארבע שנים, כן, הוא צריך להיות בהתחייבויות בלתי שוטפות, אבל זה לא המקרים של הקורס שלכם. במקרה של הקורס שלכם, הצ'קים הדחויים, השטלאפ, הוא לחצי שנה, שנה. כן. לא, לא נעשה, לא נעשה את זה. לא נשנה, לא נשנה את, את ערך ההלוואה. יש הלוואה, קיבלת הלוואה, לא נגיד פתאום, עכשיו החברה חתמה עם החוזה עם המלווה, להאריך את ההלוואה לעוד שלוש שנים. לא, לא, זה לא המקרה. לא יהיה את הדברים האלה. כן. נכון, זה פה, זה בצד הזה. אם, נכון, אתה צודק. אם העו"ש בנק, אני החלטתי שהעו"ש בנק הוא חיובי ויש כסף בבנק, אז העו"ש בנק בצד ימין. אבל אם בבחינה יהיה עו"ש בנק משיכת יתר, אז העו"ש בנק לא יהיה בנכסים, הוא יהיה בהתחייבויות שוטפות. נכון? חבר'ה, אתם איתי? הכרטיס יהיה, היתרה של הכרטיס תהיה בזכות, וזכות הוא יופיע בהתחייבויות, כי יש לי התחייבות לבנק. אני לא יכול לעטוף הכל, חבר'ה, אתם צריכים גם קצת אינטליגנציה חשבונאית לחשוב אתם בעצמכם, כי לא כשי אמר שהעו"ש בנק הוא בצד ימין. העו"ש בנק הוא בצד ימין, כל עוד יש כסף בבנק, בסדר? ברגע שאין כסף בבנק, ויש לי התחייבות, יש לי אוברדרפט, אתם מכירים את זה, לא? אז, חיים את זה, זהו, חיים את זה. אנחנו ביחד חיים את זה. אז, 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 אז זה עובר צד, זה עובר לצד שמאל, בסדר? זה התחייבות, יש לי התחייבות לבנק לתת לו כסף, וזה נקרא עו"ש בנק משיכת יתר. אם בריכוז יתרות אומרים לכם עו"ש בנק משיכת יתר, ישר אתם מסמנים בסוגריים. הלאה. התחייבויות בלתי שוטפות. והתחייבויות בלתי שוטפות, ייכנס הלוואות לזמן ארוך. הלוואות מעל שנה זהו, כן. אין לי משהו שאני יכול... לא זהו, אבל לקורס שלכם זה זהו. כן. אפשר לעבור להון עצמי? הון עצמי. הון עצמי, הון עצמי למעשה זה, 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 זה גם התחייבות. חבר'ה, אמרתי שדיברתי על, על, על חברה, אז אמרתי, זה לא מסתדר לכם כאילו איזה התחייבות, זה הבעלים של החברה, אבל
כשאמרתי שיש חברה, אז אתם תלמדו במבוא למשפט או משפט עסקי, שחברה יש לה שתי ישויות משפטיות. יש ישות משפטית אחת זה החברה, וישות משפטית שנייה זה הבעלים שמרכיבים את החברה. זה נראה לכם נורא מוזר, אבל כן, זה שני דברים שונים. אחד זה החברה ושני זה הבעלי מניות שלה. הבעלי מניות שלה הם לא החברה עצמה, הם ישות משפטית והם מקבלים, כאילו יש לחברה התחייבות כלפיהם, בסדר? לחברה יש התחייבות כלפיהם. ולכן ההשקעה שלהם נמצאת כאן, פה זה הלוואות לזמן ארוך. ההשקעה שלהם נמצאת כאן בכרטיס שנקרא הון מניות, זוכרים? לזכות הון מניות לחובת עוש בנק, כשמזרימים כסף לעסק, אז ההשקעה שלהם נמצאת כאן, בסדר? זה השקעת בעלים, כן, זה השקעה, אם זה יחיד, אז זה נקרא פה השקעת בעלים, אבל בדרך כלל זה חברה וזה נקרא הון מניות, בסדר? אז רגע, אני הולך לעודפים, רגע, יש עוד שורה. עכשיו, השורה הבאה, על זה אני קצת אתעכב, השורה הבאה נקראת פה עודפים. עודפים או יתרת רווח או יתרת הפסד, אבל היא נקראת עודפים. אז יש סיכום. אני תכף הולך להסביר, כן, גם בהון עצמי, ואני הולך להסביר, אני הכתבתי מה זה, נכון? הכתבתי או לא הכתבתי? לא, אם לא הכתבתי, אני הכתבתי. הכתבתי. בוא נכתוב שוב, אה? לא, חבר'ה, אין טעם. בוא, אני רוצה להסביר יותר לעומק מה לעשות פה. תראו, מה זה עודפים? עודפים, אם החברה קמה ב-2017, ואנחנו עושים מאזן ל-2017, אז התוצאה של דוח רווח והפסד והעודפים יהיו אותו סכום. מסכימים איתי? עוד פעם, אני חוזר, חבר'ה, שקט. אם החברה קמה ב-2017, והתוצאה של דוח רווח והפסד היא 100, אז יהיה גם 100 בעודפים. מסכימים איתי? אוקיי. אבל אם החברה קמה ב-2017, חברה, אל תרשמו חבר'ה, זה סתם דוגמאות פשוטות שרק, העיקר תבינו, אז יותר קל יהיה. חברה הוקמה בראשון 2017. דוח רווח והפסד 2017 הציג רווח 100. ואז אמרנו שהעודפים הם 100, נכון? מסכימים איתי, נכון? עכשיו, כשאתם רואים בשאלת ברק, בשאלה הראשונה, ראיתם עודפים, ואתם עושים דוח ל-2018, אז באמת העודפים נמצאים על 100, כי זה העודפים שלקוחים מהמאזן. אבל אז בא דוח רווח והפסד של 2018, ונגיד שהרווח הוא 400. אז בסוף, כשאתם מציגים את העודפים, אתם צריכים לקחת גם את ה-100 שיש בכרטיס עודפים, גם את ה-400 של רווח והפסד, ולהציג כאן 500, בסדר ב-2018? זה הרעיון. זה יתרה מצטברת של כל הרווחים שהיו בחברה. עכשיו, אם נגיד ב-2019 יש הפסד, דוח רווח והפסד 2019, הפסד 200, אז יהיה 300 בעודפים, בסדר? במאזן. זה הרעיון. הרעיון הוא שעודפים זה היתרה המצטברת של הרווחים או הפסדים של החברה. זה היתרה שמגיעה כל מי שאמר לי פה מקודם, בעלי המניות. כן, זה היתרה שמגיעה לבעלי המניות. רגע, הם לא לקחו אותה הביתה, לא למדתם איך לוקחים אותה הביתה, לא למדתם את המושג דיווידנד, את כל זה תלמדו בסמסטר הבא. אז היתרה הזאת שמגיעה להם, זה התחייבות של החברה כלפיהם, זה די הגיוני גם. יש דוח רווח והפסד, יש רווח, מגיע להם את הרווח הזה, זה שלהם, הם לא פילנטרופים. אז זה נרשם שם שלחברה יש התחייבות כלפיהם, זה נמצא בשורה שנקראת עודפים. אם יש הפסד, הם גם חלק מההפסד, הם לטוב ולרע. אז מציגים את זה בנטו, 100 ועוד 400 פחות 200, זה 300. זה יכול לרדת למינוס ולעבור. כן, זה יכול לעבור, זה לא יעבור צד, זה יהיה בסוגריים, אבל אל תתעסקו בזה, לא, בסדר? זה יעבור לסוגריים, זה יהיה באותו מקום, תמיד זה יהיה בצד הזה, אבל בסוגריים אם זה במינוס. בצד הזה כן, אבל זה לא יעבור את חברות. זה יהיה בעודפים, בעון עצמי, אבל זה יהיה בסוגריים, כאילו, אם זה יעבור. יש בחינות, פתרונות של בחינות שזה מוצא ככה. ויש פתרונות של בחינות שזה מוצג, כל זה אל תדאגו, אתם לא, זה בסדר שאני מוחק. ויש בחינות שהדברים מוצגים רכוש קבוע נטו בשורה אחת עם סכום אחד. מה זה אומר? ואז רושמים ביאור. ביאור אחד. ואז יש ביאור, שהוא ביאור, אתם תראו אותו בשאלות של הרכוש קבוע, מה היה פה? נדלן? נדלן,
מה השלישי? לא, סתם אני רוצה להראות לכם. חבר'ה, יש חברות, יש תרגילים, שאתם תראו ברכוש קבוע, במקום להציג כל פעם נדלן 80, מכונות, וכמו שאני הצגתי כרגע, הן מציגות, לוקחות באור, מציגות הכל בטבלה, ואת המספר הזה שולחים לדוח רווח והפסד למאזן בשורה אחת. בסדר? זה אותו, זה בסדר ככה וזה בסדר ככה. לא, אתם עושים. יהיו לכם, עוד פעם, אני חוזר, איפה זה, איפה אנחנו מתקלים בזה? יהיו לנו ריכוז יתרות בגיליון עבודה, נכון? יהיה בו המון יתרות. היתרות שקשורות לרכוש קבוע, אפשר ללכת ולהציג שורה-שורה בנטו, נדלן נטו, מכונות וציוד נטו, ואפשר לעשות טבלה ולשלוח רק את המספר הזה למאזן, בסדר? ולרשום רכוש קבוע נטו. זה כל... חבר'ה, שנייה, באמת. אתה צריך לאסוף את כל הכרטיסים מהריכוז יתרות, אז אתה יכול לאסוף אותם בטבלה כזאת, ולשלוח מספר אחד. כן, בסכום אחד אתה יכול לשלוח את זה. זה או ככה או ככה, בסדר? אני מוכן לקבל גם את זה וגם את זה. אתם תראו בחינות שפתרונות היו ככה ופתרונות היו ככה. לבאור הנספח של הדבר הזה, באור אחד רכוש קבוע. באור שתיים לקוחות נטו. סתם מספר סידורי של... טוב, חברים, בואו נעבור, אפשר, זהו, נגמר עם המאזן? כן. אפשר לעבור לשאלה 2 לפקודות, שאלה 3 לפקודות יומן. יש פה שאלה, והנה עוד פעם מסימן שאלה 1. אז קודם כל, צריך ללכת לשאלה, לריכוז יתרות, ואמרנו בשלב הראשון, אנחנו מחליטים מה בחובה ומה בזכות. זוכרים? כדי לדעת כמה לשים ביתרת עודפים, נכון? למטה, בשורה האחרונה, נכון? אתם רואים את הסוגריים של השאלה בעודפים פה? יש סימן שאלה, חסר יתרה, נכון? אני אעבור בזריזות על היתרות, כי אני רוצה להגיע לפקודות יומן. אז אני אגיד, אם אתם חולקים עליי, תגידו לי למה שמת בצד הזה או בצד הזה. אני אגיד איפה היתרות, בסדר? קופה בחובה, לקוחות בחובה, ספקים בזכות, הפרשה לחומס בזכות, ריהוט עלות בחובה, ריהוט פחת נצבר בזכות, כלי רכב עלות בחובה, כלי רכב פחת נצבר בזכות. עד לכאן כולם מסכימים איתם לכיוונים? כן. אוקיי. זה דבר שלאט לאט הם צריכים לשיר אותו, לדעת הכיוונים בעל פה. הון מניות בזכות, הלוואה שהתקבלה מהבנק בזכות, זה בהתחייבויות בלתי שותפות, עוש בנק משיכת יתר, הנה הדוגמה, בזכות, חבר'ה, זה התחייבות לבנק, זה לא עוש בנק נכס, זה עוש בנק שאין לנו כסף בבנק, שלקחנו משיכת יתר, אוברדרף. אז זה בזכות, סליחה. מחירות בזכות, הנחות ללקוחות אני לא זוכר. אז מה אני עושה? נגיד בבחינה אתם בבלק אאוט ואתם לא זוכרים. אז אתם מתחילים לייצר פקודות יומן. לזכות מחירות 100, לזכות מחירות 100, לחובת לקוחות 100. זה בשלב הראשון. דקה אחרי זה, הלקוח לא שילם, באנו נתנו להנחה. לחובת הנחות ללקוחות 20, לזכות לקוחות 20. ואז אני מבין שהנחות ללקוחות זה צעיף בחובה. בסדר? זו הדרך לשחזר, כמו שאני מבין מזה, שמחירות זה כרטיס בזכות. אני משחזר את הפקודת יומן שהמנהל החשבונות שהכין את הריכוז יתרות הזה, עשה בשבילי. בסדר? הלאה. החזרות סחורה לספקים. אותו רעיון. בסדר? אז עוד פעם, אני מתחיל לשחזר. זה סעיף קשה. לחובת קניות. לחובת קניות. לזכות ספק 100, ואז אני לא מצליח לשלם לספק, הספק בא אומר לי בוא תחזיר סחורה. אז אני מחזיר סחורה לספק, אז ההתחייבות קטנה. לחובת ספק, לזכות החזרות לספקים, נכון? חברים? אז החזרות לספקים זה בזכות, ככה? זו הדרך, בכרטיסים הבעייתיים זו הדרך לזכור את זה. אני באמת לא זוכר את הכיוונים, הרי אני יודע שזה קטנה מקניות, אז אני אזכור, אבל החזרות לספקים זה סעיף בזכות. הלאה, קניות סחורה בחובה, מלאי ליום ראשון לראשון חובה, הוצאות, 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 כל ההוצאות בחובה, כל הוצאות משכורת, ביטוח, ריבית, שכר דירה, כל ההוצאות בחובה, אין פה מה... והיתרת רווח זה פלאג נאמבר, בסדר?
היתרת רווח זה פלאג נאמבר שאתם בבית מחשבים חובה זכות, חובה זכות, ורואים ומשווים לפתרון. העלו לכם את הפתרון או לא? אני ביקשתי שיעלו לכם את הפתרון של התרגיל הזה. אוקיי, אז כמה שזה יוצא, תראו בפתרון ותרשמו. בסדר? אבל בבית תבדקו שכל היתרות נכונות, שאתם יודעים לשים את היתרות בכיוונים הנכונים. אני מתחיל עם, עם הפקודות יומן, בסדר? אני לפחות רוצה להספיק את זה היום. טוב, חבר'ה, תראו, פקודות, סעיפים 1 ו-2, זה הולך ביחד. אומרים לנו, תדע לך, לא רשמו חובות אבודים, ותדע לך שההפרשה לחובות מסופקים היא 3%, בסדר? חבר'ה, תראו, לימדתי אתכם לעשות שתי כרטסות, זוכרים? ואז בכרטסת אחת יש לי יתרת לקוחות, שאומרים לי, הלקוחות כמה הם? שנייה, בתרגיל הזה, עשו אהבה ונתחכמה. מה זה אהבה ונתחכמה? הם, את הפקודה של החוב האבוד הם לא רשמו בתוך הספרים, בסדר? אתם צריכים לרשום, כלומר, תהיה לנו פה שתי פקודות. תהיה פקודה בגין החוב האבוד, ופקודה בגין הפרשה לחומס. אוקיי? פקודה בגין החוב האבוד זה לחובת הפרשה לזכות לקוח. כמה זה? 2,350. מסכימים איתי שזו הפקודה שעושים כאשר יש חוב אבוד? אתם איתי? זו הפקודה שעושים כאשר יש חוב אבוד. עכשיו, זה לא נמצא בספרים. זאת אומרת, יתרת הלקוחות, האמיתית, יתרת הלקוחות האמיתית היא 70 ו... 3,000 עגול. או, זה יותר מסתדר לי. יתרת הלקוחות האמיתית היא 73,000 עגול. הלאה, 3% מתוכם לא ישלמו את חובה. מסכימים איתי? כן או לא? כמה זה 3%? או, זה המספר שרציתי. 2,190. זאת אומרת, בהפרשה לחומס, בסוף, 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 צריך להיות 2,190. רגע, רגע, אין טעות, תכף, כמה יתרת פתיחה של ההפרשה לחומס? 2,150. עד לכאן כולם איתי? אז זו הפקודה הראשונה, זו הפקודה שחסרה לכם, ויש עוד פקודה, פקודה שהמספר שלה יהיה כאן, של ההפרשה. זוכרים את הפלאג נאמבר שתמיד עושים אותו כאן? אז בואו נראה, 2,150 בזכות, זה נתון, פחות 2,350, עברנו צעד, נכון? ועוד משהו כדי שיהיה 2,190. כמה זה? 2,390, נכון? עוד פעם, אני חוזר, 2,150 פחות 2,350, עברנו לצד הזה 200 יש בחובה, נכון? ואנחנו רוצים כאן מספר, זה ההוצאות הפרשה לחומס. מספר שיסגור לי את הכל. אז אם נשים פה 2,390, נקבל את ה-2,190. עוד שנייה. לא, אבל אם לא עשיתם בבית, אז נורא קשה לכם מה שאני עושה איתכם כרגע. לא, מה זה 2,150? כן, יהיה נתון. חבר'ה, תראו, אתם צריכים... בואו, יש פה שתי פקודות. פקודה אחת על החוב האבוד, ואחרי שעושים אותה, אז רואים מה יתרת ההפרשה החדשה, ואז, ואז מוצאים את הפלאג נאמבר של ההוצאות הפרשה. קודם החוב האבוד ואחרי זה. הוצאות הפרשה. אז זה הטעות. סליחה? ה-2,190 זה יתרת סגירה. זמנית, כן, זמנית. גם פה היא הפכה לחובה. הנה, 2,150 בזכות ו-2,350 בחובה. זמנית היא הפכה 200 בחובה. זמנית, חבר'ה, זה בסדר? לא, ממש לא. אין סיכוי. יתרת סגירה, הפרשה לחובות מסופקים, תמיד היא בזכות. תמיד.
אוקיי, עכשיו במאזן, שמציגים מאזן של החברה הזאת, אז מציגים 73 פחות 2,190, לקוחות נטו. בסדר? 73,000 פחות 2,190, מציגים, הרי בריכוז יתרות יהיה לכם שני יתרות עכשיו. אם תראו את הנייר עבודה, אתם תראו שם היתרה של 73 בריכוז יתרות המתוקן, ואתם תראו 2,190 בריכוז יתרות המתוקן. לוקחים את שתי היתרות האלה, ואת זה מציגים במאזן. בסדר? בשם לקוחות נטו. זה מובן החלק הזה? חבר'ה, בנייר עבודה של השאלה הזאת, בנו טורים 4 ו-5 שהם טורים מיותרים בבחינה, לא לעשות שטויות, בסדר? טורים 4 ו-5 זה רק בבית, כשעושים נייר עבודה בבית, אפשר לבנות טורים 4 ו-5. בבחינה, לא לעשות טורים 4 ו-5. חבל על הזמן, אתם בלאו הכי מציגים מאזן, בלאו הכי מציגים דוח רווח והפסד. מנהל החשבונות רשם, הנחה שניתנה ללקוח, הוא רשם ככה, לחובת מחירות, לזכות לקוחות. בכרטיס לקוחות הוא טיפל נכון, נכון? אם הוא היה עובד נכון, הוא היה צריך לרשום לחובת, מה? זה, מה שרשום למעלה זה מה שהוא רשם בריכוז יתרות. מה שרשום למטה זה מה שהיה צריך להיות אם הוא היה עובד נכון. אבל זו לא הפקודת תיקון. עוד פעם, מה שרשום למעלה זה מה שהוא רשם. מה שרשום למטה זה הפקודה שהייתה צריכה להיות אם הוא מלכתחילה היה עובד נכון. בסדר? אז זאת אומרת, בלקוחות הוא טיפל נכון. לזכות לקוחות אנחנו לא צריכים לתקן. אנחנו צריכים לתקן את כרטיס המחירות מול הנחות מלקוחות. מסכימים איתי? כלומר, הפקודה שתקבל נקודות, ורק הפקודה הזאת, רק מה שבריבוע יקבל נקודות. כי זה התיקון של הטעות שלו. לא רוצים שתעשו מחדש. לא רוצים שתעשו מחדש, רוצים שתתקנו את הטעות שלו. רגע, אבל אני לא יכול ככה לדבר, אני צריך שקט. די. חבר'ה, תקשיבו. יש אפשרות לבטל את מה שהוא עשה ולעשות את מה שצריך להיות. זה גם אפשרות. אבל זה גוזל לכם הרבה זמן, כי זה פעם אחת לבטל את מה שהוא עשה, כלומר לעשות פקודה לחובת לקוחות לזכות מחירות, ופעם שנייה לעשות את מה שצריך להיות. זאת אומרת, זה עוד פקודה ועוד פקודה בנייר עבודה, זה כבר משגע את הנייר עבודה. ויש אפשרות לקחת את מה שבריבוע, ולהגיד דבר כזה, בלקוחות הוא טיפל נכון, אז בלקוחות לא צריך לטפל. צריך להזיז, ובמקום לחייב הנחות מלקוחות, הוא חייב מחירות. אז אני אבטל את המחירות ואני ארשום את ההנחות מלקוחות. זה מה שעשיתי בפקודת תיקון. בסדר? סגור? כאילו במקרה הזה הם בכלל שילמו לך. אתה למה הנחה? לא יודע, אבל נתתי הנחה. מה שחשוב הוא, חבר'ה, שלשים לב מה מקבל נקודות. לא לרשום לי מה צריך להיות. זה לא מקבל נקודות. זה לא מעניין. אני צריך את הפקודת תיקון. בסדר? מי שרוצה יכול לבטל את הפקודה שהוא עשה ולעשות את הפקודה שצריך להיות, זה גם 100% מהנקודות, אבל מה, זה יותר עבודה אחרי זה, בנייר עבודה. הוצאות ריבית שטרם שולמו. לחובת הוצאות ריבית, לזכות ריבית לשלם. 4. לחובת הוצאות ריבית, לזכות ריבית לשלם. נכון? אוקיי. 5. בסעיף 5, יש הוצאות שכר דירה, שכתוב ש... תדע לך, 5,000 שקל שילמנו שכר דירה בראשון לאוקטובר 17, עד ראשון לאוקטובר 18, ורשמנו את כל ההוצאות האלה בתור הוצאות שכר דירה. אני חוזר עוד פעם מה עשינו. די, דממה, חבר'ה, אתם צריכים להתרכז גם בלעזאזל, אתם לא... תחשבו טיפה, מה, זה לא אני מדקלם את התשובות. מראשון לאוקטובר 17 כתוב בשאלה, עד ראשון לאוקטובר 18, שילמנו הוצאות שכר דירה של 5,000. את הכל רשמנו בתור הוצאה שוטפת. אתם מבינים שתשעה חודשים צריך להעביר לה מראש? כן. מבינים את הרעיון? זה הרעיון. זאת אומרת, אם אתם מבינים את הרעיון, אז זה נורא קל. אז צריך לייצר פקודה, להוציא מההוצאות שכר דירה כסף ולהעביר אותו למראש. כלומר, פקודת התיקון היא לחובת הוצאות שכר דירה מראש, לחובת הוצאות שכר דירה מראש, ולזכות הוצאות שכר דירה, והסכום הוא על תשעה חודשים, 3,750, 3,750. רק תשעה חודשים צריך להעביר לה מראש. בסדר? אתה
לחובת הוצאות שכר דירה מראש, לזכות הוצאות שכר דירה, 3,750. לא, השלושה חודשים רשומי, הכל רשום. אז אני מעביר לה מראש. אני ההפך עושה, אני מעביר לה מראש. לא, זה רשום, כתוב שזה רשם. כתוב שזה רשום. נכון, כי היה עוד הוצאות, כי היו עוד הוצאות. הבעיה שלנו זה רק בהוצאות האלה. הסעיף הבא, הוא רשם הנחות מספקים לחובת קניות לזכות ספק, ככה הוא רשם, הנחות מספקים. אם הוא היה עובד נכון, הוא היה צריך לרשום, אם הוא היה עובד נכון, הוא היה צריך לרשום את ההנחה בצורה כזאת, נכון? עכשיו צריך לייצר פקודת תיקון. אני אומר עוד פעם, זה מה שהוא רשם, זה סעיף קשה. הפקודה פה היא לא קלה, צריך להבין את הרעיון. זה מה שהוא רשם, לחובת קניות לזכות ספקים, כך הוא רשם הנחות. אם הוא היה עובד נכון, הוא היה רושם מלכתחילה לחובת ספק, ההתחייבות קטנה, ולזכות הנחות מספקים, נכון? עכשיו צריך לייצר פקודת יומן, שתתקן את הטעות שלו, ותייצר את הרישום הנכון בספרים, בסדר? אפשרות אחת היא אפשרות הסיזיפית, ללכת לבטל את מה שהוא עשה ולעשות את הפקודה שלמטה. זה אפשרות אחת, אבל זה שתי פקודות. ואפשרות שנייה לחשוב על קומבינציה שתייצר, פקודה אחת שתייצר את הכל. בואו נחשוב ביחד. הוא רשם, כרגע יש ספק בזכות בספרים 5,000, נכון? וצריך להיות ספק בחובה בספרים 5,000, נכון? עד לכאן אתם מסכימים איתי? כן. כמובן שאת זה אתם צריכים לדעת לעשות, להגיד לעצמכם, בסדר? עכשיו, כי הספק הוא בזכות בספרים כרגע, בריכוז יתרות, ואני רוצה שהוא יהיה בחובה. עכשיו, הדבר השני, הוא חייב קניות, נכון? צריך? עד לכאן אתם איתי? נכון? והדבר האחרון הוא לא עשה. עכשיו, להגיד לכם שזה קל, זה לא קל, אבל זה פקודה שמקבלת הרבה נקודות. כי זה פקודה שמעידה על הבנה אמיתית של החומר. כלומר, זה לא קל. אני מודה, זה לא קל. אני לא יודע אם לא להגיד לכם, בואו תבטלו את הפקודה הראשונה ותעשו את הפקודה השנייה, אבל מצד שני, זו פקודה שמעידה על הרבה הבנה אם יודעים לעשות אותה. למרות שמי שיעשה, יבטל את הפקודה הראשונה ויעשה את הפקודה השנייה, יקבל את אותם נקודות. אי אפשר להגיד לו לא, כי זה גם נכון. העיקר כרגע, אתם מבינים? כי הספק הוא בזכות ואני רוצה שהוא יהיה בחובה. אם אני אחייב אותו ב-5,000, זה יאפס אותו רק. אני מדלג על הרכוש הקבוע, אני רוצה רגע לעבור למלאי, לפקודה של המלאי. הפקודה של המלאי בפתרון, אתם תראו, כתוב בסוף התרגיל, עלות המלאי, ערך המלאי ליום 31 דצמבר 2017, מסתכם בסך 10,000. עכשיו, מה שחשוב לי, זה שתדעו, זה כמו בתרגיל הקודם. בריכוז יתרות, המלאי שרשום בסך 15,500, הוא לא קשור למלאי בסוף שנה, בסדר? לא להתבלבל. זה מלאי פתיחה, בסדר? זה מלאי סגירה של שנה קודמת, שהוא מלאי פתיחה השנה, שנכנס לשורה הראשונה בעלות המכר. אבל חוץ מזה, מתרכזים, יאללה. חוץ מזה, יש פקודה שאתם צריכים לעשות בסוף השנה. כלומר, הלכו למחסן, ספרו את המלאי, גילו שהמלאי עומד על 10,000 שקל, ולא ייצרו פקודת יומן. איך אני יודע שלא ייצרו פקודות יומן? כי אני רואה בריכוז יתרות שאין לי מלאים שם, נכון? ואז צריך פשוט לעשות, כדי להרוויח את כל הנקודות, זה פקודת יומן פשוטה, שהיינו בפרק של המלאי, לימדתי אתכם. לחובת מלאי סגירה מאזן, לזכות מלאי סגירה רווח והפסד. בסדר? לחובת מלאי, רק על פקודה מספר, על 10, כן, על 10,000.
לחובת מלאי סגירה מאזן, לזכות מלאי סגירה... רגע, אני אדלג על הרכוש קבוע, אני רוצה לדבר משהו על הנייר עבודה. ככה, קודם כל אני רוצה להגיד, יש לכם עוד פקודה אחת שלא עשיתי אותה, זה הפקודה, או כמה פעמים, אני לא יודע כמה פקודות, שברכוש קבוע, אז תקראו את הפתרון ותראו מה הפקודות שם ברכוש קבוע. אחרי זה יש לכם הצגה של נייר עבודה, שזה קטע סזיפי, כל אחד עם עצמו, לשבת בבית כמה שעות ולעשות ולראות שמגיעים לאותם יתרות. זה פשוט טכניקה של לקחת את הפקודות יומן עם הריכוז יתרות הקיים, ולראות שמגיעים ליתרות הנכונות. בשאלה פה הם נתנו לכם טור 4, דוח רווח והפסד, טור 5 מאזן. אני חוזר ואומר, בבחינה לא לעשות את טורים 4 ו-5, כי בלאו אחרי אתם בונים מאזן ובונים דוח רווח והפסד, בסדר? בבית כן לשבת ולבדוק את זה, בסדר? זה דברים סזיפיים. אחרי זה יש לכם עמוד שנקרא, בטח שמו אותה, שמו, אני שמתי בטח, את המאזן ודוח רווח והפסד. אז הנה, יש פה דוח רווח והפסד מלא. עכשיו, אני כבר אומר לכם, בשאלה הזאת, שמו את הרווח הון, יש כמה אפשרו, יש פה רווח הון. הדבר היחידי שיהיה שונה ממה שלימדתי אתכם, זה הרווח הון. שמו אותו מתחת לרווח הגולמי. כלומר, אתם זוכרים את הכרטיס של הכנסות אחרות, שאני לימדתי הוצאות מחירה, הוצאות הנהלה וכלליות, הוצאות אחרות והכנסות אחרות? אז אתם יכולים לשים את הרווח הון איפה שאני לימדתי אתכם, בסדר? בפתרון בית ספר הזה ישנה עוד ורסיה שאפשר לשים את הרווח הון מתחת לרווח הגולמי. אנחנו נגיע לאותה תוצאה, זה לא משנה. אני אומר לכם, יותר נוח לכם לשים את הרווח הון בהכנסות אחרות, בקבוצת הוצאות מחירה הנהלה וכלליות, בתור הכנסות אחרות. זה יותר נוח, בסדר? פה שמו אותו מתחת לרווח הגולמי, אבל עדיין התוצאה תהיה אותה תוצאה. לאחר מכן בנו, הנה, למטה אתם רואים את הנספחים של הוצאות הנהלה וכלליות והוצאות מחירה, ויש מאזן, כמו שלימדתי אתכם. במאזן יש לקוחות נטו, ויש רכוש קבוע בשורה אחת. אם יש רכוש קבוע בשורה אחת, אז יש נספח שבנו שם הטבלה, ולקחו את כל הכרטיסים שקשורים לרכוש קבוע, עשו עלות פחות פחת נצבר, ורשמו עלות מופחתת נטו. הנה, למטה, פה יש את הביאור רכוש קבוע, ממש ככה, כמו שהסברתי לכם. וכמו ביאור אחד זה לקוחות. בסדר, חברים, אם אתם עוברים... שמי נתן לי את זה? אם אתם עוברים על השאלה, אז אתם כן מסוגלים להתמודד איתה, בסדר? אוקיי, אני רוצה להגיד כמה דברים על הבחינה. יש שאלת מסה שהיא תהיה קרוב לוודאי בסביבות ה-40-42 נקודות. פיין טיונינג אחרון שלנו שאנחנו עוד נעשה משהו, אבל באזור ה-40-42. יש שאלה פתוחה של רכוש קבוע, זה שאלה קלאסית של רכוש קבוע, קנינו, מכרנו, תציג את הביאור של רכוש קבוע, תציג את העלות, פחת נצבר. עם 30 נקודות. זה עדיין, חבר'ה, הניקוד, זה עדיין יהיה פיין טיונינג 5 לכאן, 4 לכאן, אבל זה לא משנה לכם, זו שאלה שאלתית, שאלה ברכוש קבוע. כל בחינה יש שאלה ברכוש קבוע, אין בחינה שאין שאלה ברכוש קבוע. תיקחו את הבחינות של שנים קודמות, אתם תמיד תראו שאלה ברכוש קבוע. הלאה, עכשיו יש שאלות רב אמריקאיות, זה רב ברירה נקרא. יש שלוש שאלות על מלאי, יש שתי שאלות על חתך, יש שלוש שאלות על מלאי, שתי שאלות על חתך ושתי שאלות על חובות מסופקים. כל שאלה היא באזור ה-4 נקודות, זאת אומרת 7 שאלות כפול 4 נקודות, זה ה-28 נקודות שחסר. עכשיו רגע, אני רוצה להגיד משהו. זה הכיוון של... זה לא הסופי אחד על אחד. זה הכיוון, אבל זה הרעיון. שאלת מסה פתוחה, שאלת רכוש קבוע פתוחה, זה יהווה בסביבות ה-70-72 נקודות, והשאר יהיה אמריקאי, קצת מלאי, קצת הפרשה לחומץ וקצת כללי. בסדר? אין בחירה. הלאה, זה אחד. שתיים, קודם כל, לבחינה יש 4 ימים, זה 4 ימים שאתם לומדים, חבר'ה, זה לא משחקים, זה מבוקר עד ערב, אתם צריכים לשבת וללמוד. אין משחק בקטעים האלה, אתם צריכים לבוא לבחינה, אחרי, אני אומר לכם את האמת, אחרי שפתרתם לפחות 6-7 בחינות מלאות. אין אפשרות אחרת לגשת לבחינה הזאת, זו בחינה שאם לא פותרים 6-7 בחינות, ותיקחו את הבחינות הישנות ואת הפתרונות, ותעברו על הבחינות ותפתרו. אין דרך אחרת. אני חושב שהדרך הכי טובה היא קודם כל לקחת את המחברת שלי, ללמוד את כל המחברת מההתחלה עד הסוף, לעשות את כל התרגילים, ורק אחרי זה לגשת לבחינות, לא לפני זה לגשת לבחינות. זו דעתי. אני חושב שארבע ימים, מי שלומד מהבוקר עד הערב, זה מספיק זמן. אפשר להתמודד עם בחינה בכזאת שלומדים 4 ימים. תוותרו על הדברים, תוותרו על הכדורגל ועל הספורט ועל החבר ועל החברה, תוותרו על הדברים האלה. חבר'ה, בואו, אני אגיד לכם את האמת. זה מאני טיים, לא, די. אתם נמצאים היום בחממה, בואו, אני דור אחד מעליכם, אתם נמצאים היום בחממה, שזה נורא נחמד, יש את התואר, עושים את התואר, בואו נוציא 60 והכל יהיה בסדר. יש כאלה סטודנטים שחושבים ככה.
אז אני אומר לכם שלהוציא 60 אפשר עם עין עצומה ויד קשורה מאחורי הגב, בלי בעיות להוציא 60, אבל זה לא המטרה. המטרה בסוף, שבעוד 3 שנים תהיו בני 25-26, תגמרו תואר ראשון, ואז אתם יוצאים לשוק, ואז באמת יש בעיה, זאת אומרת, מה הבעיה? הבעיה שאתם נזכרים אחרי זה, ואני רואה את זה כל פעם שסטודנטים גומרים, שאתם רוצים לעשות תואר שני, ואלה שהיו, שעשו את התואר הראשון בחצי עין עצומה, והוציאו 60-70, לא היה אכפת להם יותר מדי, אז לא יכולים לעשות תואר שני, אין להם ממוצע לתואר שני, ואז נזכרים לתקן את התואר הראשון. אז זה סתם חבל, יש לכם כרגע, אתם בסמסטר ראשון של שנה א', יש לכם שישה סמסטרים שמרכיבים את התואר. הציונים הפעם הם שישית מהציון הסופי שלכם. בואו, תחליטו ששלושה שבועות אתם מוותרים על החבר ועל החברה ועל הכדורגל ועל הכדורסל. אין בעיה לשבת וללמוד שלושה שבועות. גם אני הייתי סטודנט, גם אני לא למדתי במהלך סמסטר, אבל תמיד בבחינות למדתי. לגבי הבחינה, תראו, יש ניקוד, קודם כל תדעו שיש גיליון ניקוד לכל שאלה בבחינה. זאת אומרת, כל שאלה יש גיליון ניקוד שהמתרגל חייב להגיד לכם איך הוא הגיע לציון שהוא נתן לכם. זאת אומרת, כל דבר מקבל נקודות. אני כבר לא פעם שאנחנו מסתובב, אסור לנו להיכנס, כמובן, הם הסבירו לכם על הפתקים. לא משנה, בבחינה של, בקורסים, בקורס בחשבונאות, אסור על המרצה להיכנס, אסור למתרגל להיכנס, יש, אתם מוציאים פתקים, אחת לחצי שעה, יסבירו לכם את כל התהליך הזה. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שלפעמים אני פוגש בחוץ, סטודנטים שיצאו, וזה בעיקר סטודנטיות לצערי, שיצאו אחרי שעתיים, בוחות, מה, לא התאזן לי המאזן. אז מה אם לא התאזן? לא התאזן, זה בדיוק שתי נקודות. חבר'ה, תבינו, יש גיליון ניקוד שכל דבר, אם לוקחים את שאלת המסה, אז הסימן שאלה שמצאת בעודפים הוא מקבל ניקוד. והפקודת יומן הראשונה והפקודת יומן השנייה, ואם עשית מאזן נכון, ואם עשית דוח רווח והפסד נכון, וכל הדברים האלה מקבלים ניקוד. זאת אומרת, זה גיליון שלם של ניקוד. כלומר, גם אלה שרואים שנדפקה להם השאלה, שאלת המסה בפקודות יומן, הם לא עשו טוב, עדיין תלכו ותציגו מאזן עם, עם יתרות לא נכונות, זה בסדר. תראו לבוחן שאתם יודעים להציג מאזן, שאתם יודעים שלקוחות זה בצד ימין, וספקים זה בצד שמאל, והון עצמי זה למטה בצד שמאל, וכולי וכולי וכולי. ואותו דבר עם דוח רווח והפסד, תראו לו שאתם יודעים את המבנה, למה? כי מבנה של דוח רווח והפסד מקבל 5 נקודות. אני לא סגור, אבל מבנה של מאזן מקבל עוד 5 נקודות. וכל דבר כזה, מציגים מאזן גם עם היתרות לא נכונות, ואני אומר לכם, גם אם אני אגש היתרות שלי יהיו לנכונות, אז כל דבר כזה מקבל ניקוד, והוא לא יכול לא לתת לכם ניקוד בגלל שהמספר הוא לא נכון, בסדר? לא, משתדלים שלא, זה בני אדם בודקים את זה, זה מתרגלים בודקים, וזה קשה, קשה, נכון, אבל קשה לא לטעות. עכשיו, חבר'ה, לגבי האיזון, גם אני, אם אני אעשה בחינה, יקרה מקרה שאחד ועוד אחד אני ארשום 3, ואז אם עשיתי 1 + 1 = 3, דפקתי, לא יתאזן לי, אין סיכוי שיתאזן לי. עכשיו, אני אומר, לא לחפש את הטעות, לא לחפש למה לא מתאזן, סביר להניח שזה לא יתאזן, זה לא האישו, שלא, ואל תאזנו לי בכוח, זה לא, יגלו את זה מתרגלים, זה לא ה... אל תעשו לי את ה... בסדר? מה שחשוב הוא שתעשו, חבר'ה, שתעשו את הפקודות יומן, תציגו את המאזן, תציגו דוח רווח והפסד, תקבלו נקודות על ההצגה, זה גם שווה נקודות. רגע, זה נושא אחד. דבר שני, הכלכלה של לקלקל את הזמן נכון. זאת אומרת, הסברתי את זה בתחילת השיעור, הבחינה היא 4 שעות, 240 דקות. שאלה של, בוא, הכי קל להגיד עם שאלה של 10 נקודות, שזה 10%, אז לא להקדיש לה יותר מ-24 דקות, קרי חצי שעה במקסימום, בסדר? לא לעשות את השטויות האלה, חבר'ה, לא לקחת שאלה של 10 נקודות, של רב ברירה, של 4 נקודות, ולהתחיל לחפור כי התשובה על הלשון ולא יוצאת לכם התשובה. אז מה? אז הלכה השאלה, בסדר? דבר אחרון, אני חושב שבבחינות, הבחינה היא בבוקר או אחרי צהריים? בבוקר. אל תהיה, באמת, ביום האחרון, ב6 בערב תפסיקו ללמוד. אין טעם, זה לא יעזור. זה בחינה, זה לא בחינה בהיסטוריה, זה לא יעזור לכם. מי שלא היה כל הסמסטר בעניינים, אז יש ספר שלי בספרייה, הסברתי פעם, פיננסית א', שבאמת מי שלא היה בעניינים כל הסמסטר, יכול לקרוא אותו מההתחלה עד הסוף. זה ספר לימודי, לרדת, ללמוד אותו. זה גם דרך ללמוד לבחינה, זה גם לפתור שם את כל התרגילים. התרגילים מאוד דומים, אולי קצת התאריכים קצת יותר ישנים, אבל עדיין זו גם דרך ללמוד. חבר'ה, אל תשחקו עם זה. זה לא בחינה קלה, אבל זה בחינה שמי שהיה כל הסמסטר ולמד, אין סיבה שלא יוציא בין 90 ל-100. אין סיבה, באמת, מי שלמד כל הסמסטר. כן, מי שלמד כל... אנחנו לא מורידים על טעויות של 1 + 1 = 3. אני אנחה את המתרגלים לא להוריד על זה. אני לא רוצה שיורידו לכם על זה, זה לא המטרה. המטרה היא, הכסף הגדול בשאלת המסה נמצא בפקודות יומן. תעשו את הפקודות יומן נכון, אין סיבה שלא. אם תעשו אותם נכון, תרוויחו חלק גדול מהניקוד. פקודות יומן נכונות, ומאזן נכון, ודוח רווח והפסד נכון, בהצגה, לא ביתרות אם הן נכונות או לא, זה חלק גדול מהשאלה, בסדר? זה שלא יתאזן, זה לא מעניין, חבר'ה, זה מעניין, אבל זה לא כזה מעניין. בסדר? תשימו לב לטפל ולעיקר. יש לי משהו שלא אמרתי לכם, חסר לי, אבל אם אני אזכר, אני אשלח לכם מייל, בסדר? בהצלחה, חבר'ה, וניפגש תואר שני.
המדיה.